זה דור חדש, זה עידן חדש, זה יכולות שלא הכרנו בעבר. זה לא רק המטוס. המטוס הוא חלק ממערכת שלמה, מערכת של החיל כולו, שיהפוך אותה להרבה יותר טובה, אפקטיבית, מבצעית, במקומות שלא היינו בהם. החיל בתהליך קליטה של המטוס וההכשרה, זה תהליך מקצועי שלוקח זמן. וככל שנתקדם ואל מול צרכים שונים שיעלו, נבחן. בעבר חיל האוויר הפעיל את המטוסים שהוא רכש הרבה יותר מוקדם מאשר העלו על הדעת. המזרח תיכון לא מחכה לנו, ואם נידרש, נפעל. הטיסה הזאת היא נגיעה ראשונה, והיא רק בשביל להתחיל להבין את מה יש כאן, את הפוטנציאל, לחוש אותו, ובהתאם לזה לקחת החלטות.